קמה לתחייה, עשתה חילופי משמרות ועושה שוב אליפות שלישית ברציפות. עכשיו, סיפור משה רבנו, כולם מכירים? הלך ולא הגיע לארץ המובטחת. מכבי ראשון בכל נסיעה לאירופה, מהנשיאים, דרך הצוות שהיא בנתה פה, וזה המקום להזכיר את הצוות. יש פה צוות מקצועני, מאמן, עוזר מאמן מדהים, שחר אבי, פסיכולוג ספורט מספר אחת בארץ, מאמן כושר מספר אחת בארץ, צוות מדהים, מנהלים, פיזיותרפיסט, זה לא סתם, זה אמיתי. מה עם ליגת האלופות? יפה. מכבי ראשון כל שנה, כדי להגיע לשלב הבתים צריך לעבור מוקדמות. אנחנו לוקחים אליפות ועוד אליפות ורוצים לראות את עצמנו בגרלה. ואחרי 6 שנים אנחנו כבר קצת צבעים. הקבוצות האחרות, שמעו, אסה הכניסו מלא צעירים, וחברים, פתאום אתה הולך לאבד את ליגת האלופות, את החלום שחלמת. הלחץ הזה היה כבד על הכתפיים, שמה שראיתם ביום שישי זה היה התפוצצות חיובית של כל המערכת, ומה שראיתם היום, גם כשאסה הובילו לגול, זה אופי. גם אם המשחק היה ממשיך, עוד השופטים נתנו דקה וחצי, התקפה אחרונה, לא היינו מקבלים גול. ברזל, הגנה, אני לא ראיתי הגנה כזאת. אריאל רוזנטל, עד כמה מתוק זה? אתם רואים, תראו כמה אנשים, אי אפשר היה לשלוח אותם עוד פעם הביתה בבאסה. וואי, זה לא יודע אם זה היה קשה, מתוק, מסובך, זה משחק לא צפוי, 18-18, לא, אני לא שיחקתי אף פעם שהייתה תוצאה כזאת. זה התיקו הכי מאושר בהיסטוריה שלך? חוץ מהגול של חן בירנבאום ב-32-32 לפני כמה שנים טובות, לגמרי כן. אין לידות כמו הלידה הזאת, אין קשיים כאלה. כמובן שהקלישה אומרת שזה הופך להרבה יותר מתוק, אבל עוד פרק נכתב בספר השיאים של הכדוריד הישראלי, ולמרבה השמחה גם בספר השיאים של מכבי ראשון. זה היה מדהים. תגיד לי, כשאסה הובילה בשער אחד לקראת הסיום, דאגת שזה בורח לכם? זה, אתה יודע, באמצע המשחק עצמו אתה חי מאינסטינקטים. ברגע שאתה מתחיל לחשוב, זה אומר שמשהו לא הולך כשורה. אז האינסטינקט שלך אומר, אחד הפרש שלהם, אנחנו חייבים לעצור כדי לעשות אקו. לעצור אותם בהגנה ולכבוש. אין זמן במשחקים כאלה לחשוב, להיכנס ללחץ, לחשוב על מה שהיה. אתה צריך להסתכל על הפוזיישן הבא. עשינו פה עבודה. היה באמת מאוד קשה, והיום זה כבר לא פסיכולוגיה, זה כבר לא משחק הבא, אנחנו אלופים, זה לא מס שפתיים. כל הכבוד לאסה תל אביב. אנשים באו וסיפרו שהיא אנדרדוג, אסה תל אביב. גם היום, אחרי המשחק המדהים של מכבי ראשון ביום שישי, באה, קיבלה פתיחה לא טובה מבחינתה ולא ויתרה את שריקת סיום.